נניח ששמתם מצלמה בנקודה גבוהה, וצילמתם תמונה של השמיים באותו זמן ביום במשך כל השנה, והנחתם את כל התמונות אחת על השנייה. איך השמש הייתה נראית בתמונה המשולבת? נקודה גבוהה? מסלול מעגלי? אף אחת מהן. באופן מוזר, היא עושה סוג של מסלול בצורת הספרה 8, שידועה כאנלמה של השמש. אבל למה? תנועת כדור הארץ יוצרת כמה מחזורים. ראשית, הוא מסתובב על צירו בערך כל 24 שעות, מייצר זריחות ושקיעות. באותו זמן, הוא עושה מסלול הרבה יותר איטי, מקיף את השמש בערך כל 365 ימים. אבל יש טוויסט. יחסית למישור ההקפה, כדור הארץ לא מסתובב עם הקוטב הצפוני מצביע ישר למעלה. במקום, לציר שלו יש נטייה גבוהה של 23.4 מעלות. זה ידוע כהטיית הציר של כדור הארץ, או סטייה. הטיה של 23 מעלות אולי לא נראית חשובה, אבל זו הסיבה העיקרית שאנחנו חווים עונות שונות. מפני שהציר נשאר מוטה באותו כיוון, בעוד כדור הארץ עושה את ההקפה השנתית שלו, יש תקופות ארוכות כל שנה שהחצי הצפוני של הפלנטה נשאר מוטה כלפי השמש, בעוד החצי הדרומי מוטה הרחק, ולהפך, מה שאנחנו חווים כקיץ וחורף. במהלך הקיץ של חצי נתון, השמש מופיעה גבוה יותר בשמיים, ועושה את הימים ארוכים וחמים יותר. פעם בשנה, ההטיה של השמש, הזווית בין קו המשווה והמיקום של כדור הארץ, שם השמש מופיעה בדיוק מעל, מגיעה למקסימום. היום הזה ידוע כנקודת ההיפוך של הקיץ, היום הכי ארוך בשנה, והיום היחיד בו השמש מופיעה הכי גבוה בשמיים. אז הטיית ציר כדור הארץ מסבירה חלקית למה השמש משנה את המיקום בשמיים, ואורך האנלמה מייצג את כל 46.8 מעלות של סטיית השמש במהלך השנה. אבל למה זה בצורת 8 ולא פשוט קו ישר? זה בשל תכונה נוספת של הסיבוב של כדור הארץ, המרכז האורביטלי. כדור הארץ מקיף את השמש בצורת אליפסה, כאשר המרחק שלו לשמש משתנה בנקודות שונות. השינוי המתאים בכוח הכבידתי גורם לכדור הארץ לנוע מהר יותר בינואר, כשהוא מגיע לנקודה הכי קרובה לשמש, הפריאליון, והכי איטי ביולי, כשהוא מגיע לנקודה הכי רחוקה, ההפהיליון. משמעות החריגות של כדור הארץ היא שצהריים סולריים, הזמן בו השמש הכי גבוהה בשמיים, לא תמיד מתרחשים באותו זמן ביום. אז שעון שמש יכול להקדים בעד 16 דקות, או לאחר ב-14 דקות, יחסית לשעון רגיל. למעשה, זמן השעון וזמן השמש מתאימים רק 4 פעמים בשנה. רוחב האנלמה מייצג את גודל הסטייה. אז איך אנשים ידעו את הזמן הנכון לפני שנים? לאורך רוב ההיסטוריה האנושית, ללכת לפי מיקום השמש היה מספיק טוב, אבל במהלך העידן המודרני, ההבדל בין חוגות שמש ושעונים מכניים הפך לחשוב. משוואת הזמן, שהוצגה על ידי טלמי, ומאוחר יותר עודנה בהתבסס על העבודה של יוהאן קפלר, ממירה בין הזמן השמשי הנראה והזמן הממוצע שכולנו למדנו להסתמך עליו. האנלמה הייתה אפילו מודפסת על גלובוסים, כדי לאפשר לאנשים לקבוע את ההפרש בין זמן השעון והזמן השמשי בהתבסס על היום בשנה. איך האנלמה מופיעה תלוי במיקום שלכם. היא תהיה נטויה בזווית בהתאם לקו הרוחב שלכם, או הפוכה אם אתם בחצי הכדור הדרומי. ואם אתם על פלנטה אחרת, אתם אולי תמצאו משהו אחר לגמרי. תלוי במרכוזיות ההקפה של הפלנטה ובהטיה הצירית שלה, האנלמה אולי נראית כטיפה אליפטית, או אפילו בקו ישר. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. לעולם אל תחמיצו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.